אם לא מתפללים, לא כך. טוב, לפני שאני אתחיל, היום אנחנו בעזרת השם נלמד דין מלאכת צידה, סימון, למדנו אוהל, נכון? אוהל למד בשבוע שעבר. אז אנחנו לומדים היום מלאכת צידה, סימן שינטת זין. שינטת וו זה אוהל, אנחנו לומדים עכשיו סימן שינטת זין. אבל לפני כן אני רוצה להגיד לכם איזה יסוד מאוד מאוד יפה וחשוב שראיתי, ואני רוצה לשתף אתכם ביסוד הזה. בזוהר הקדוש כתוב שהתורה נפתחה במילה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כידוע לכם, מי שלומד ספר היצירה, מי שלומד את סודות התורה, יודע שבמילה בראשית מונח כל סודות התורה הגדולים ביותר כתובים במילה בראשית. והמילה בראשית תומנת בחובה את בריאת העולם. 10 מאמרות מבריא העולם. יש בספרי המקובלים מה זה 10 מאמרות, מאיפה זה מתחיל. יש הרצאות מאוד יפות, מי שרוצה לעיין בספר של הרב זמיר, בהרצאות של ערכים. במילה בראשית כל סודות התורה מקופלים בפנים, יש הרצאות מדהימות על זה. טוב, אבל דבר אחד אנחנו יודעים, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב10 מאמרות. אבל זוהר הקדוש כתוב שכל האותיות באו לקדוש ברוך הוא וביקשו שהקדוש ברוך הוא יפתח את בריאת העולם באות שבהם. כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באותיות של לשון הקודש. שוב אני חוזר, ב10 מאמרות. מה זה מאמרות? ביטוי של לשון הקודש. אבל איך מתחילה התורה? בראשית, באות ב'. אז כתוב שאות א' התלוננה לפני הקדוש ברוך הוא שהייתה מבוישת. למה לא התחיל בה הקדוש ברוך הוא את בריאת העולם? זה לא מתאים. הרי א' היא התחלת האותיות. עד שאמר לה הקדוש ברוך הוא, תנוחי דעתך, לפי שאני אתן לך, שאת תהי פותחת של מעמד הר סיני. כמו שכתוב, אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. פתיחת 10 הדיברות מתחילה באות א', נרגעה אות א'. אבל באמת יש לשאול, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ובריאת העולם התחיל באות ב'? זה לא מתאים, באמת צריך להתחיל באות א', הטענה של אות א' היא טענה נכונה, למה? אז כשמספרים על אחד האדמו"רים ששמע את השאלה הזו מפי אחד מהתלמידים, אז הוא נרדם ואלו גילים, ומיד אחרי שהוא התעורר, הוא אמר את התשובה הזאת שאני רוצה לומר עכשיו, ואני לא סתם אומר, זו תשובה שצריך בשבילה גילוי. זו לא תשובה שכלית גרידה, זו תשובה עם המון המון סודות. והיסוד של הדברים הוא ככה, תראו, גימטריה קטנה כולם יודעים לעשות, נכון? יש שקר ויש אמת. אותיות בגימטריה קטנה של שקר ואמת זה ככה, שין זה 3, קוף זה 1, רש זה 2. 2, 1, 3, יוצא גימטריה קטנה 6. אמת, א' זה 1, מ' זה 4, ת' זה גם 4, מגימטריה קטנה. זה גם שיטה של לימוד התורה. 4, 4, 1, 9, יוצא. 9 בגימטריה קטנה זה שקר, אמת, 6 בגימטריה קטנה זה שקר. אמר אותו אדמו"ר, אני לא האמנתי, עד שבדקתי. למה 9 הוא אמת? זאת אומרת, בגלל שבדקנו וראינו שספרה 9, בכל מה שתכפיל, בכל מכפלה שתכפיל את הספרה 9, אתה תגיע ל9. מי שלא מאמין לי, שינסה עכשיו. תיקחו מחשב, תיקחו 9, תכפילו אותו ב-3420. תעשה רגע, קח מחשב רגע, יש למישהו מחשב? תעשה, תנסו, תמיד, אבל תמיד. מגיעים לספרה 9. אני לא האמנתי. תעשה. 9 כפול איזה ספרה שאתה רוצה. תעשה. 9 כפול משהו. מה יצא? תשע כפול 4, 3, 2. תעשה. 7,000? מיד. 27, 2 ועוד 7, 9. זה בדוק, מה שתעשה במכפלה של 9, תמיד תגיע ל9. וזה קיים רק בספרה 9. כל הספרות לעולם אתה לא מגיע לספרה המקורית. במכפלות אתה מאבד את הקשר עם הספרה המקורית. מה זה מוכיח? שזה אמת, נצח. אמת יש לו נצח, שקר אין לו רגליים. עכשיו, ספרה 9, כמו שהיא מסמלת את האמת, היא תמיד נשארת, צפה ועולה.
עכשיו, בזוהר הקדוש כתוב שהקדוש ברוך הוא רצה לבנות העולם במידת האמת ולא במידת השקר. נכון? כמה שהעולם הזה הוא עלמא דשיקרא, אבל בריאת העולם חייבת להיות באמת. לכן, התחיל בב' ולא התחיל באלף. מה הקשר? עכשיו אני אראה לכם את הקשר. הנה מתחילים באלף. עוד דבר חשוב. יש לנו 22 אותיות, כבדות אותיות בלשון הקודש. שבעה ימים של בריאת העולם, כולל שבת, אז אם אני מחלק 22 ל-7, 7 ימים, כל יום 3 אותיות. אות אחת נשארת בלי שימוש. אז כל יום 3 אותיות. אז אם הקדוש ברוך הוא מתחיל את בריאת העולם באות א', אז ביום הראשון היה א' ב' ג', ביום השני היה ד' ה' ו', ביום השלישי היה ז' ח' ט' וכו' וכו'. בואו נעשה חשבון. א' ב' ג', בגימטריה הקטנה, יוצא 6. ד' ה' ו', בגימטריה הקטנה זה 4, 5, 6. 4, 5, 6 ביחד זה 15. 15, 1 ועוד 5, 6. אותו דבר פה. ז' ח' ט', בגימטריה הקטנה זה 7, 8, 9. 7, 8, 9 ביחד זה 24. 2 ועוד 4, 6. אותו דבר פה. י' כ' למד, 1, 2, 3, זה 6. מי מי סמך? 6, 5, 6, 6, 5, 4, 15, 15 זה 6. 9, 8, 7, עין פי צדיק, זה 6. קרש, קוף ראשים, מה זה קרש? 1, 2, 3. שקר, תגיד, שקר, קרש זה שקר, זה שקר במהותו, זה בטח 1, 2, 3. בקיצור, אם אני מתחיל את בריאת, אם הקדוש ברוך הוא מתחיל את בריאת העולם באלף, לפי 3 אותיות, 3 אותיות, הכל היה מבוסס על שקר. בואו תראו עכשיו, אם מתחיל באות ב', בוא נראה, מדלגים על אות א', מתחילים באות ב', ב' ג' ד', בואו בגימטריה הקטנה, 2, 3, 4, 9. ה' ו' ז', גימטריה הקטנה זה 7, 6, 5, 8, 10, 8, 10 זה 1 ועוד 8, 9. ח' ת' י' גם כן, 1, 9, 8, 8, 10, 8, 10 זה 9. כף למד מים, 2, 3, 4, 9. מין סמך עין, 7, 6, 5, 8, 10. פי צד וקוף, 1, 9, 8, 8, 10. ושינטף, 4, 3, 2, 9. הכל סביב 9. יפה או לא יפה? זה לא צריך להיות שזה גילוי עליון? זה גילוי עליון. מנצחיות התורה. תראה, איזה סודות יש. במילה הראשונה שפותחת את התורה בית, בית. הבעל התורים, בעל התורים, פותח בפסוק הראשון על בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כותב, אמת, אמת, 6 פעמים בפסוק יש שפת אמת, אמת. אמת, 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 כך הוא אומר. שוב פעם, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, היסוד הוא אמת. שלפי החשבון הזה זה גם במתמטיקה, 9, אמת זה 9. יפה מאוד. אני משתף אתכם כי אני קראתי את זה באיזה ביור יפה מאוד של אחד האדמורים. אומרים שהוא קיבל את זה בתור כמו נבואה. הוא היה באמצע השיחה המוסרית, נרדם, אחרי שהוא נרדם, התעורר באמצע השולחן שלו, שולחן שבת. אמר, עכשיו יש לי תשובה. גילו לי מהשמיים. זה תשובה שגילו מהשמיים. מי שרוצה, יעיין, סודות הבריאה, יחפש, סודות הבריאה, יש לו קצת, כי מי שיש חוש מתמטי, סודות הבריאה, יש איזה נמצא בשיעורי תורה שנמצאים באינטר, יחפש סודות הבריאה, שיעור על פסוק בראשית. פשוט אי אפשר לתאר איזה סודות יש מתמטיים במילה בראשית. אין גבול. לא יאומן, כי יסופר. הנה, אנחנו גם נלמד היום את העניין הזה שחכמי ישראל מסתדרים עם המדע או לא מסתדרים עם המדע. אז יש כמה אנשים פותחים את הג'ורה שלהם. נה, פרימיטיבי, לא ידעו, כן ידעו, לא ידעו, כן ידעו. הרמב״ם, אתם יודעים, קודם כל אני רוצה לגלות לכם קצת היסטוריה במתמטיקה. אתם מכירים את היסוד שנקרא פאי. מה זה פאי? היקף של עיגול. דהיינו, אז איך יודעים כמה היקף של העיגול? לפי הקוטר, אם תיקח את הקוטר, תכפיל אותו ב-3.14, זה נקרא פאי. אבל אתם יודעים, זה לא 3.14. זה לא 3.14. מה?
3.14. זה לא 3.14, זה 3. עד אינסוף, אין הגדרה מדויקת למספר הזה. טוב, אני רוצה לגלות לכם. כמה בהיסטוריה של המתמטיקה, כל המתמטיקאים שמדברים באוניברסיטה, אז מלמדים את ההיסטוריה של המתמטיקה. עד לפני 200 שנה דיברו על 10 ספרות. לפני 100 שנה דיברו על 20 ספרות. היינו מיליון, מיליארד, ביליון. היום יש מחשבים, אתה יכול למנות 50,000 ספרות. מחשב יכול לעשות בלי גבול, אין בעיה. אבל פעם, כשהיו עושים מתמטיקה בכתב יד, אז היה גבול, ידעו עד 10 ספרות. בזמן הרמב״ם, כמה ידעו מתמטיקה? אולי 3 ספרות. עכשיו היום, כשאתה זורק למחשב פאי מול עיגול, היקף של עיגול, הוא נותן לך 3.14 עוד 50 שורות, 60 שורות של ספרות, 70 שורות, 70 שורות של ספרות, ועדיין יש עוד ספרות. למה? כי מתברר שהטבע לא יכול לדעת תשובה מדויקת כמה זה ההיקף מול הקוטר. תנסו את זה במחשב, אל תסמכו עליי. הרמב״ם שכתב את התורה, פירוש התורה לפני 850 שנה, כותב בפירושו משניות, כותב, ואם אנחנו בני אדם יכולים לדע כמה היקף העיגול, ואם אנחנו יודעים ולא נדע לעולם, אנשים לא תופסים. מה הוא אומר? מה זה לא יודע? מה הבעיה? תיקח עיגול, צודם אותו, תמדוד. מה הבעיה? הרבה אומר, לא ידעו ולא נדע לעולם. רק היום מבינים מה הרמב״ם אמר. מאיפה ידע את זה הרמב״ם? לא יודע. ואלוקים פתרוני. אנחנו לא יודעים. כדאי מאוד. תקשיבו לשיעור הזה. סודות הבריאה. לא רב, זה לא רב. לא רב. סודות הבריאה. תברר את זה. טוב. זה מאוד מאוד יפה, אבל צריך לתפוס ראש. זה לא, זה רק מי שרוצה לתפוס ראש. אני לא, אני כשאני רואה דברים כאלה לא מאמין לאף אחד, אתם רואים? היה כתוב את זה בספר, החלטתי שאני לא מאמין. מה 9, מה 6, מה זה, איך הגעת, מה הגעת? החלטתי לבדוק, כל דבר בדקתי. ורק אחרי זה ראיתי כמה דברים נכונים. כמה דברים נכונים. היום, במתמטיקה האבסולוטית, היום יודעים לומר שאין היום ממצא מדויק לדעת מה הנוסחה, לדעת את ההיקף מול הקוטר. זה המדע, המדע מראים לדעת, אני לא יודעים. זאת אומרת, אחרי כל מה שהם עברו, ויש את המחשבים, מחשבי על, שיודעים לעשות לך חשבונות, מקיפות עולם, הכל ויש, ומדעים מסקנה שלהם להגיד שאין לנו אפשרות לדעת. מה שלא היה בתקופת הרמב״ם, כמובן לא צריך להגיד מה היה ברמב״ם, אבל ידע את זה לבד.